מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים במלחמת הכוכבים. קדימה. צריך עכשיו, לא עכשיו, בהמשך, אחרי שנצא מהמקום הזה, צריך לחזור אחורה לכל השלבים האלה שם, ולהיכנס לכל הדלתות הירוקות האלה. בצורה. להיכנס לכל הדלתות הירוקות האלה, כי נכון לעכשיו אני לא יכול לעשות את זה. צריך פה לעשות איזה משהו. אל תגידי שזה בוס, אחי, זה מוגזם. פוגע בי, לא פוגע בי. מה אתה רוצה, לך מפה? וואו, איזה קפיצות מטורפות, איזה קפיצות מטורפות, איזה קראש. איזה קראש. נהיה פה קראש. נהיה פה קראש כבר. מה נזכר מהיצור הזה? מה זה? זה בור הסומה, מה זה הדבר הזה? נהיה פה קראש, רצח. ולאן אני אמור לקפוץ? לאן איך אני אמור להתאפס עם כל הקפיצות האלה? הם משוגעים? מה נסגר עם זה במשחק הזה? מה פסיכים לגמרי? נהיה פקרש. או, כמה קפיצות מטורפות. יאללה, לא משום. אין לי עוד קפיצה כפולה. אני לא יכול לעשות עוד קפיצה כפולה. כמה קפיצות כפולות אפשר לעשות פה? אני אמות פה כשת דקות. זה נהיה קרש. ולמה אתה קופץ? נו, די כבר עם הקפיצות האלה, אלוהים ישמור, יאללה, מה המשחק הזה נהיה? בונה, מה עשו מהמשחק הזה? הרסו את המשחק. הם הרסו פשוט את המשחק. כל הקפיצות האלה הגיוניות האלה. או, יואו, יואו, ייקח את כל החיים. איזה מעצבן זה, אני לא סובל את זה. זה מציק. בטח, נתכנס לתוך הטקסטורות, כן, יאללה, נתכנס לתוך הטקסטורות. הם רסו את המשחק, אני אומר לך, לא יודע. הקפיצות האלה ממש לא טוב, לא טוב, לא טוב בכלל. מעפה. עכשיו מסתכלים, לא יודע, הכלבה הזאת כבר שם. נו ו... אוי, זה מעצבן, איך אני אמור להיכנס לפה? וואו, איזה קפיצות קשות, מטורפות, יואו. איזה מאפה עשו את זה? יותר מדי קפיצות, יותר מדי כל מיני שטויות. למה עשו את כל הדברים הנובי? מה ההיגיון בזה? אין בשום היגיון. בואו נזדרז, כן. בואו, יש פה מלא קפיצות, אתה יכול לעשות טלפורט, בטח, הכיף. אני צריך לסבול פה מקפיצות. טוב מאוד. למה לא נתפסת? למה לא נתפסת? וואלה, גם אני לא יודע. אני גם לא יודע. מה אתה עוקב אחרי כל שתי שניות? כלום? כל המקום הקטן שכזה ולא יחדו פה כלום. באמת? פה, תן לו מכות, שבור אותו כבר. רגע, פה בטוח יש איזה משהו, נחביא פה בטוח מה קורה, אני אומר לך. כלום לא יחביאו פה, כלום. כל המקומות האלה שום דבר לא יחביאו. למה? בונה, זה נהיה ממש קראש. זה פשוט נהיה ממש קראש. עשו עם המשחק הזה פשוט קראש. זה לא הגיוני. למה לעשות דבר כזה? זהו, ביי, מה אני עושה פה? מה איפה? זה המקום שהייתי בו. לא הבנתי, למה עשיתי את כל זה? נו, זה המקום שהייתי בו.
מפה נכנסתי למים והלאה. למה? למה? למה עשיתי את כל הסיבוב הזה? לא, לא ברור. תפס את זה, באמא שלך תפס. אתם לא רואים אותה כאילו. ממש לא רואים אותה, אוקיי. טוב מאוד, לפחות זה. רגע, רגע, חכי, חכי שנייה. חכי שנייה, פה למעלה, פה למעלה. פה למעלה, יש עוד איזה משהו. פה למעלה, אתה יכול לטפס. יש את הדבר הירוק הזה. כאן. כאן יש דבר ירוק, הנה. מה זה שלך? אורוק? תביא את זה. חיים, בבקשה שזה יהיה חיים. בבקשה שזה יהיה חיים. בבקשה שזה יהיה חיים. חיים. חיים, מצוין. לא, לא חיים. עוד תוספת של הזה. חבל. מצער, מצער, מאוד מצער, מאוד מצער. מאוד מצער. עכשיו רגע. לכאן נכנסתי. הוא לא מראה לי את זה, אבל הוא יראה לי פה דלת, נגיד. יש לי פה עוד דלתות, איפה עוד דלתות? חבל, זה עשיתי. כאן נכנסתי או לא? למה זה מראה לי בצבע כזה שלא נכנסתי? לא יודע, מוזר. כאן יש לי עוד מלא דלתות שלא נכנסתי אליהם. חדרון הקטן שכזה צריך להיכנס אליו גם. איך עולים למעלה, אבל אין לי מושג. חבר שלנו חזר? זה, הרובוט. Thanks again for the charm. You needed it more than me. אני יכול עכשיו לדלג? אני יכול לדלג? נגיד אני עושה פה סייב, נגיד אני עושה ככה, אני לא יכול לעשות, אני לא יכול לדלג. לא יכול לדלג, הנה, סגור, סגור, אופציה סגורה. אבל הייתי מדלג עכשיו על הדרך, לפני שעושים את המשימות, אני הולך, עושה את כל הדברים האלה וזהו. מוצא את כל הדברים האלה וזהו, ממשיך הלאה, אבל אי אפשר. כמה אתם פה? למה הם כל כך הרבה פה? זוכר את כולם. יש לי את זה. עבודה טובה, ג'די, כן? תודה רבה, תודה רבה. הם מחמיאים אחד לשני. מחמיאים אחד לשני. נותנים מצב רוח לכולי שתיים. שתיים מאוד נותנים אחד לשני מצב... כמה הם פה? לא, לא. זוז, זוז, זוז. למה הם לא יכולים לפוסס את עצמם? איך מפה אתה? לא אתן לך לנצח, בוגד, מה זה כל הכללות האלה? מה קורה פה? עם טיל! וואו, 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 מהר, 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 מהר לבחור, מהר לבחור. רגע. זה. תחליף לנשק. זהו, אני לא יכול לעשות את זה. אני לא יכול לעשות את זה. טוב מאוד. זה מטיל חייב ל... בוא נעם, בלי סוף פה. באמת? וואלה, לא יודע. וואלה, לא יודע. למה יצאתם מהמערה הזאת? לא בסדר. We make a stand? איפה?
פייט לפני כן עם כל הפורטלים האלה. אין פייט לפני כן עם כל הפורטלים האלה. לפני כן למוס. אה? בוטה הרבה? כן, נגיד. אוי, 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 מה קורה פה? איי, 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 איי. מה קורה פה? ככה? זהו, הסתדרת, יש לך חברה. תתעורר, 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 תן איזה מכה, בידי. Jump through, Cal! Now! מה? לאן ללכת? אני לא מבין כלום, אחי, מה קורה? איזה קפיצות, איזה קפיצות. ולמה עליך? מי קצת תפס, אחי? רגע, רגע, אחי שנייה. לא קצת. זה לא הזמן. קודם כל, בואו נצא מהכל הסחפור הזה של הקפיצות. מה? לא רואה כלום. חתכת אותה יד, טוב מאוד. Nice one, Cal. Don't take me yet. איפה? איפה הפורטל? לא, ממש לא. ממש לא. וופה. איי, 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 כמעט פספסת. תשמע, מצד אחד זה מגניב, מצד שני, לא יודע, יותר מיני הקפיצות. עשו איזה קאמס, מאוד סינמטי, סינמטי, אני לא יכול, ממש כמו סרט, כאילו. יותר מיני קפיצות, אבל. איך את רוצה שאני אגיע לשם? אל תגזימי. זהו, נגמר לי ה... נו. כן, איך, איך? איך אני אמור להגיע לשם? זה מיליון כאילו... מה, מההתחלה? איך אני אמור להגיע לשם? ככה הייתי צריך, לא תד הסוף. בשרץ? יופי, תודה רבה. הוא משחק חוק. ידעת שזה יפס. עכשיו הוא לא נעבור. אה, זהו? עכשיו תהיה משהו לצלם. One last jump. It's a big one. Right behind you. רגע, חכי שנייה, יש פה משהו לקחת? קופסה אולי משהו? לא? לא. הגזמות הזה. לא יודע, יותר מן המוגזם, כל הקפיצות האלה זה יותר מן המוגזם. טוב מאוד, וואו. סחחורת אחי, מה זה? כמו בוויאר. כמו בוויאר. You okay? I am fine. Come on. Let's get these cuts to see her. חכה, חכה, חכה שנייה. קודם כל צריך לחזור פה לראות מה מימו. או, איפה הבאת אותי? איפה אני? איפה אני? איפה אני נמצא? לך תסגור, לך תבין עכשיו איפה כל הפורטלים. אין לי מושג איפה אני נמצא, אני אשבע לך. בוא נתחיל מזה, קודם כל, איפה הייתי לפני כן? איפה כל הפורטלים שפספסתי?
זה הקפיצה, נו, או כל הקטע שגם הוא לא מראה לך את הירוקים או מה? לא, זה לא ברור כלום. לא ברור כלום. הגעתי להתחלה. Lead the way. למה יצאתי משם? בואי נחזור שם. נקפוץ ישר לשם, למה יצאתי מהם? מכאן צריך פשוט לעבור ישר לחללית, למקום הכי קרוב. שזה המקום הכי קרוב, שזה ממש כאן. זאת אומרת שאני צריך להגיע לכאן, לפורטל הזה. יכול לסמן אותו? כן. יש שם מלא דלתות שפספסתי נראה לי. או שלא. Ready to go. איפה אני? אני כאן, אוקיי, צריך להיכנס לפה, טוב. לכאן. נו, הגעתי, חבר'ה. מה אתם מספרים? מה קורה? יש פה פורטל ישר לכאן. עם מי צריך לדבר? הגעתי לכאן, יופי. מי צריך לדבר? איתך? איתך? סליחה. תפחיד אותה. מה זה השאלות הזה? He gave his life for this. I'm sorry. I know you did your best, Cal. And the Empire? They did not track us. Hey, Scrapper. Glad you made it back in one piece. Master Kurova. Master Kurova. Did you find a way across the abyss? No. But you may have, Cal. Bode and I were able to find some interesting data in the archives. Let's show them what we dug up. Anu Toruli Mamasadem? Centuries ago, the Republic established the colony on Kobol to study a stellar anomaly known as the Abyss. Santari Cree led the research team. That Z with him. Early attempts to navigate the Abyss ended in disaster. The Republic was on the verge of abandoning the project. And then guess who volunteers to fly in alone and discovers a planet on the other side? Dagon. Using the data from his voyage, Cree invented the Abyss Compass to guide others safely to Tanaro. The Republic established a settlement. The Jedi built a temple. Just like you said, Cal. Regrettably, a time of peace and prosperity was disrupted when Outer Rim Marauders invaded. I saw them too, but how'd they get across the Abyss? They must have stolen a compass. Don't worry, we won't be so careless. יש מצפן שמראה לך לאן ללכת, כל הדברים האלה. And the Jedi Council ordered Cree to destroy the compass. Dagon Gera refused and rebelled against the order. הנה זה בטח יהיה בוס. זה בטח יהיה בוס, זה בטוח. They do not often ally with other species. Looks like Ravis has been working with Dagon. זה עכשיו נלחם נגדו. אוטוטו, אנחנו בדרך אליו. בדרך אליו. בדרך אליו עכשיו. Jedi, killing other Jedi. But Centauri said that Dagon was the key to Tantalor. Maybe he is, young Jedi. האצבע שלך, חוץ עם האצבע הזה. However, records indicate that three were unaccounted for. So you're saying one might still be out there? Yes. And Dagon sent his army to look for it. היד שלך נכנסה בתוך השולחן. זהר, לא לחתוך את עצמך. I recognize that look. What look? Hope. That planet could be a haven for those who stand against the Empire. So you coming with us? I mean, Grease can make room on the Mantis. For all of you. No. This place needs me. The Hidden Path needs me. Cordova? קורדובה, אתה בא? כולם לא באים, אף אחד לא בא, אף אחד לא רוצה להילחם. אף אחד לא רוצה לבוא, אף אחד לא רוצה להילחם. הבנתי. Let me prepare a data stick so you'll have access to our research wherever your journey takes you. Let me guess.
You're staying too. When we first met, I thought that what we shared was unique. Survivors fighting together against the Empire who took our families. Yeah. You helped me realize I wasn't alone. As did you. But there is a galaxy full of people who have suffered as we have. It's as Seer said. Perhaps you have found a sanctuary for them. Perhaps. If we can get to it. I will join you. Besides, it's been far too long since I've made Grease's hair stand on end. לפחות אחת מצטרפת. לפחות אחת מצטרפת. זה כבר טוב. See you back on the Mantis night, sister. פה דלת למעלה נראה לי איפשהו שאפשר להיכנס. עכשיו אני יכול להיכנס לחרטה הזה. שאלה איך נכנסים? יכולים למעלה? פה. עכשיו אני יכול להיכנס לדלת הירוקה הזאת שם. זה במינימום. מפה לפחות את זה נעשה, מה שפה מסביב יש מלא דלתות ירוקות, נראה שפספסתי שם ואין לי מושג איפה זה נמצא עכשיו במפה, זה רחוק, זה היה הרצח. Check it out, BD. כך, כן. טוב מאוד. קופסאות. קופסאות על איזה סתם בולשיט. אני לא יודע. להחליף עכשיו את כל הרגליים שלו, את כל הידיים שלו, נראה לי מה זה, מה הקשר, כאילו מה, מי שם לב לזה? מי ישים לב, מי שם לב לזה? כי דברים כל כך קטנים, פרטים כל כך קטנים, זה סתם בשביל הקטע להחליף את הרגליים ואת הידיים שלו, נראה לי זה, לא יודע, לא קשור. מילא אם זה נותן כוחות מסוימים, זה נותן איזה משהו, זה כן, אבל זה לא נותן כלום. Just missing the highlands and the sky. I feel it too. Oh, they have long concealed that. Let's be careful with this. We haven't gone to such lengths to conceal our purpose. Is it dishonorable? Hiding. טוב, זהו, מה, עכשיו צריך לצאת מפה, לא? איפה צריך ללכת? לספינה. לחללית. אוקיי, פה לקחתי הכל. זה מה זה? זה עוד אני לא יכול לעשות כלום. זה האדומים האלה. האדומים האלה עוד לא יכול לעשות שום דבר. זה מה זה הדבר הזה? לא יודע. פה יש עוד מלא מקומות שהייתי יכול ללכת ולא הלכתי. פה עוד הייתי יכול ללכת ולא הלכתי למקום הזה פה. אני יכול ללכת מכאן עכשיו לעשות טלפורט, טק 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 טק, ולבוא לכאן, לטפס על זה וללכת לדבר הזה. כמה? 77% מהמפה סיימתי. עדיין יש פה מלא מקומות שלא הלכתי אליהם. פה יש מה זה, לא יודע, איזה קפיצה כזאת מוזרה. הנה, כאן למשל לא הלכתי, בוא תביא אותי לפה רגע. תן לי רגע להסתובב פה, לקחת את כל הדברים האלה, אחר כך נלך לעשות את החרטות האלה. יש פה נקודות כאלה שצריך פשוט להגיע אליהם ולהיכנס לדבר הירוק הזה. יש מלא כאלה שפספסתי פה במפה הזו. לפחות נגיע ל-80% שזה יהיה מצוין. מפה ענקית. מה נתן לי חיים? או כלום. טוב, פה עשיתי הכל מאוד. 77.7, מצוין. 77.7 זה טוב. צריך לרדת פה למטה. צריך לרדת פה למטה ו... מה אתה מת? רציתי לעשות קפיצה כפולה, בחיית... זה גם לא כל כך גבוה, מה הוא מת פה פתאום? מי ישמע זה גובה אחוז שילינג, זה סתם חרטה. איך אני... מפה צריך לרדת אז? מה הוא מת כל שתי שניות? זה נפילה מאוד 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 קצרה. אתה רציני? איך אני יוצא מפה אז? מסתלבט, מה הוא מת כל שתי שניות?
אני לא רואה דרך אחרת, רק את הקומבינציה הזאת צריך לעשות. כל מיני קומבינות. טוב. נגיד, כמה זמן? 28 דקות, בוא נזה זריז. לנוח. זה. טוב, בוא נראה עכשיו, מה, לאן צריך ללכת? שנייה. חבל שהוא לא מראה לי את המקום, איפה אני צריך ללכת, זה מבאס. כאילו פה הוא לא מראה לי את המקומות שאני אמור להגיע אליהם. כאן במפה הוא כן מראה לי. זהו אני בחללי. יאללה, בוא נתחפף. לאן צריך להתחפף? Go back to Coruscant. בחזרה לפה, או? We're Kobo bound. תשים לקובו. זה... הנה הוא פה. הנה, הגענו. הגענו. בואו, מה צריך לעשות? לא זו. בחושך הגענו, אוקיי. He was horrible. Did something happen? The Raiders paid us another visit. Took a shine to that droid you found. See? They took her, Cal. Carried her right out. She's been droid-napped. My saloon better be okay, Turgle. I think you brought this down on us. I'm innocent, Mr. Grease. Promise. Dagon sent them. He's after Tantalor. There must be something more to Z than we realized. Something scrambled up in her memory banks. We had to rescue her. Once he gets what he wants, he'll scrap her for sure. It won't be easy to get her back. The Raider base is in the swamp. They gutted an old Lucre Hulk battleship from the Clone Wars. We've seen it. Means they got a lot of firepower. As do we. She's right. Now's our time to move. I like where this is going. They already have what they came for. They're back at their fortress feeling safe, complacent. They'll never see it coming. Maybe not. But if you're wrong, then they'll be looking for payback. Not to worry. I will stay here and look after Grease and the others. You sure? I think you two can manage. Just don't let him swim without supervision. Let me know if you need help. Hi, Sax. Name's Mosey. Marin. All right. I'll scout ahead. Meet you there. שתי הבחורות נשארו בבר, והבחורת שקולך איתי. יש לי את כל הדברים האלה לתת להם? מה זה כל החפצים האלה שאספת? לאן צריך ללכת? מפה. או תראה כמה דברים יש לי פה. מיליאו, איזה מפה ענקית. זאת המפה הכי ענקית. זאת היא המפה הכי ענקית פה. היא פשוט ענקית, היא גדולה ברמות מטורפות. יש פה מלא כניסות, מלא דברים, גשר שאני יכול להעיף, כל הדברים האלה להיכנס, וואי, יש פה מלא דברים לעשות. 42% רק. זה גם אני יכול לעשות איתו משהו, ואני לא יודע מה. פה גם אתה יכול לפתוח, אבל עדיין זה לא פתוח. אני צריך להגיע ממש לכאן. יש לי פה טלפורט שאני יכול להגיע אליו, או... אה, יש לי כאן, אוקיי, אז אני צריך להגיע לכאן. צריך להגיע לכאן, ואז מפה לקפוץ איכשהו לשם, או לטוס עם הדבר הזה לשם. כן, אני צריך להגיע לכאן. טוב, איפה הטלפורט? טלפורט יש בחללית, אוקיי, בוא נשב שם. נשב שם, נגיע לציפור הזאת, וזהו. אני יושב פה. שב. אי אפשר לעשות פה. זה לא היה צפוי. זה ממש לא היה צפוי. יש לי פה בבית. To center myself. יש לי פה מזל שיש פה את הדבר הזה שאני יכול לעבור ממקום למקום, זה מצוין פשוט. אני צריך להגיע לאן? איפה? לכאן. צריך להגיע לפה. נו, תתבייט על זה כבר. זהו. בגדול.
עד לפה. את זה נראה בהמשך. נתראה ויאללה ביי.